ב-14 ביולי 2019 יבוצעו שינויים משמעותיים בהסדרי התנועה בכניסה לעיר. סדרות שזר ייסגרו לתנועת רכבים פרטיים מגשר המיתרים ועד לצומת נורדאו לצורך השלמת מנהרת רכבים פרטיים וחניון תת-קרקעי. שימו לב לשינויים הוסעו בדרכים חלופיות. התחבורה הציבורית תפעל כסדרה. התנועה המגיעה לירושלים מגינות זכרוב תנותב דרך סדרות הרצל אל סדרות יצחק רבין ומשם אל משרדי הממשלה ואל יתר אזורי העיר. היוצאים מהעיר ינותבו גם הם דרך סדרות יצחק רבין אל סדרות הרצל וגינות זכרוב בהמשך. לטובת משתמשי הרכבת המהירה בקו תל אביב ירושלים הוכשר חניון הורד וסע בסמוך לתחנת יצחק נבון. התנועה אל ומשוק מחנה יהודה תתאפשר דרך סדרות בן צבי ורחוב אגריפס. מומלץ לעשות שימוש בכביש בגין, סדרות גולדה מאיר ומנהרת הארזים. בסוף שנת 2022 ייפתחו סדרות שזר לתנועה. הרכבים הפרטיים ייסעו מתחת לפני הקרקע, חניון ענק ישרת את באי האזור והמרחב הציבורי יפותח וישודרג. עד אז, סעו בדרכים חלופיות, השתמשו ביישומון וייז, וכמובן, סעו בתחבורה הציבורית, ברכבת וברכבת הקלה.